בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי. Today's protest, it's to fight against terror. We are here united against terror. We are here as Israelis, as Australians, as Jewish community, that we don't want to be scared. We are here to be united against terror that we are experiencing around the world and back home. תמיד להיות מאוחדים, עם ישראל